שלום לכל הצופות והצופים, משה דיילק קיזאלי, זה אני ב-2019, רזה יותר, שראיתי את ריביאן בפעם הראשונה באוטו שואו, בתערוכת המכוניות בניו יורק סיטי, וראיינתי את אחד הקודקודים שלהם, האקזקיטיב שלהם, אחד אני חושב שהוא היה דיזיינר, זה מה שאני חושב, אני כבר לא זוכר. anyway, אז ריביאן, לפני מספר ימים, חשפה את הרכב, מה שנקרא הרכב העממי שלה, תכף נראה אותו, ה-R2, זה אני נוסע בריביאן, עשיתי סרטון הזה, ריביאן RS1, של חברים שלי, לא רחוק מכאן, רכב עצום, 80 אלף דולר ומעלה, זה רכב קוואד מוטור, זה שאני נסעתי בו, 4 מנועים, אז זה פשוט עצום, ריביאן זה מגניב, אני הרגשתי ברעיון שאני דיברתי עם, שפגשתי את ריביאן בניו יורק סיטי, הרגשתי שאני מדבר עם אקזקיטיבס מטסלה, אותו קולנס, אותו חדשנות, מחירה ישירה ללקוחות וזה וזה. אז הנה אנחנו רואים בסרטון ההדמיה הזה את הריביאן 2, אוקיי? את הריביאן R2. רכב קומפקטי, מה שנקרא small SUV, 5 מושבים, שיצא ב-2026. עכשיו, יש הרבה אספקטים שאנחנו יודעים עליהם. למשל, המחיר, אפשר להזמין אותו עכשיו, כמובן זה רק בארצות הברית. אפשר להזמין אותו עכשיו ב-100 דולר, ריפנדבול מה שנקרא, תוכל לקבל אותו, הנה אנחנו רואים את, את המסך הגדול ואת הפרסומת שהם עשו, וגם המחיר ההתחלתי שלו 45 אלף דולר, אבל אני תכף אגיד לכם משהו על זה, יש כוכבית קטנה בגודל של פיל על המחיר ההתחלתי שלו. עכשיו, מהחזית זה ריביאן, מי שמכיר את ריביאן, יודע שזה ריביאן. ריביאן מייצרת את הפיקאפ טראק ואת ה-RS1 שזה ה-SUV. עכשיו יבוא ה-R2 שזה 5 מושבים, הגדול זה 7 מושבים, זה יהיה 5 מושבים. עכשיו אם אתם רוצים לדעת מה זה ריביאן, שאני דיברתי, שאני ראיינתי את הבחור ב-2019, אמרתי לו תגיד לי מה זה ריביאן, בשביל מי זה ריביאן, הוא אומר לי הנה אתה מסתכל על זה, מה שנקרא adventure, הרפתקה, רכב הרפתקאות, אנשים שאוהבים ללכת לקמפינג, אוף-רודינג, לטבע, סקי, טיפוס הרים, you name it, כל דבר שהוא הרפתקה, כן, אבל אחרי שאמרתי את זה, אני רואה אותם מסתובבים בכל השכונה שאני גר, עם הפיקאפ טראק או, ה-SUV, והם עושים מה שכולם עושים, לוקחים את הילדים לבית ספר, והולכים לכדורגל, והולכים לכדורסל ולכל המשחקים, כלומר זה רכב משפחתי. עכשיו, הרכב הזה הוא קטן יותר, כי הגדול הוא מאוד מאוד יקר, והמחיר שלו, המחיר שלו הוא גם מחיר שזכה לקבל הטבה מהממשל הפדרלי היום. אבל הנה הכוכבית. הכוכבית הוא שזה יצא ב-2026. עד אז מי יודע מה יהיה מהטבה הממשלתית. יכול להיות שיבוא ממשל חדש. Who the hell knows, איך שאומרים ביידיש. מי יודע? אף אחד לא יודע. אבל, אחרי שאמרנו את זה, זאת היא הכוונה. הכוונה שזה יהיה לעממי. 0 to 60, 0 עד 100 נניח, פחות משלוש שניות, 300 מייל טווח, שזה 480 קילומטר פלוס, 480 קילומטר פלוס. יהיה לו שלוש וריאציות, אוקיי? סינגל מוטור, דואל מוטור, and טרי מוטור, על אותה פלטפורמה, עם סוללה גדולה, שכנראה הם מפתחים. סוללה גדולה, הוא יוצר באילינוי, במפעל שלהם באילינוי, ומפעל חדש בווירג'יניה. ואז נקווה שהם יגיעו לכמות גדולה, שהייתי יוצר מייחודת. מה שאהבתי, והיה לי את זה ברכבי פורד, את החלון הנפתח מאחורה, זה מה זה מגניב, בעיקר למשפחה, שאתה הולך לקניות, הילדים, זה מגניב, כל מיני עצמים יכולים לבלוט, זה מגניב, זה מגניב. המושב האחורי מתקפל, וגם המושב הקדמי, מתקפל, אם אתה רוצה לעשות קמפינג, להעמיס הרבה דברים, זה פשוט מגניב, כל הדבר הזה של החלון האחורי, והדלתות, והמושבים שנפתחים מאחורה. עכשיו, מה הבעיה עם המחיר הזה? אני אגיד לכם בדיוק מה הבעיה. זה מחיר מגניב, זה מחיר מאוד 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 אטרקטיבי. המידות שלו, כמו שאתם רואים, הן קטנות, הם עשו את הגרפיקה הזאת שמראה את ההבדל בין הגדלים, בין ה-RS1, ה-SUV הגדול לבין ה-R2. אז יש הבדל עצום ביניהם מבחינת הגודל. או 7 מושבים או 5 מושבים. מה הבעיה עם המחיר? 45 דולר. אוקיי, that's very nice, whatever. תקבל אינסנטיבס בארצות הברית, הכל טוב. אבל אני זוכר שאני הזמנתי את טסלה סייברטראק ב-2019 גם. המחיר היה אמור להיות 40 אלף
50,000 או 70,000 דולר, that's it, לפי הווריאציות. כמו שאתם יודעים, זה עלה בצורה פנטסטית ל-80,000. מ-50,000 ל-80,000, ואתה עכשיו יכול לקנות רק את ה, את מה שנקרא foundation, וזה 100,000 דולר. So, מעכשיו עד 2016, עד 2026, הרבה מים יעברו בנהר האצון בניו יורק, ואי אפשר לדעת אם זה יהיה המחיר באמת. ואני יכול בטוח שזה לא יהיה המחיר באמת. בטוח ב-100%. עכשיו, מה שמעניין, כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, את הסוללה 4695, כמו שאתם יודעים, לטסלה יש את ה-4680, 46 מילימטר קוטר, 80 מילימטר גובה, 8 סנטימטר. זה 4695. אוקיי, אז אני לא יודע מי מייצר להם את זה. הנה מה שנקרא structural battery, הנה ה-structural battery של טסלה, שטסלה דיברה ביום הסוללות. אוקיי, אז זה, למה זה טוב? למה זה טוב? כי הכל יושב מעל. זה מאוד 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 טוב מבחינה בטיחותית. אז זה יושב מעל, ואתה יכול לשים על זה, על איזה פלטפורמה שאתה רוצה, אוקיי? ולהחליט בכמה מודולרים, כמה חלקה, כמה ריבועים או מלבנים של סוללות אתה יכול לשים, ולפי זה לך את הטווח. עכשיו, הם מדברים על 11 מצלמות וחמישה רדארים. עכשיו, הוא טוען, הם טוענים, המנכ״ל המגניב שלהם, ארג'ס קרינג', הוא טוען שתהיה לזה יכולת אוטונומית בהיווי, בכביש הראשי, בלי ידיים ולא, אתה לא חייב ממש to pay attention, איך שאומר, נשים לב. אז we'll see what happens, נראה איך זה. עכשיו, עוד דבר מגניב, כמובן שאלה שגרים בארצות הברית, שהשקע של הטעינה שלו יהיה בסטנדרט של טסלה ארצות הברית. כמו שאתם יודעים, כל החברות רכב בארצות הברית לא יוצאים מן הכלל, עוברים לסוג טעינה של טסלה, כלומר למה שנקרא North American Charging Standard, אוקיי? שזה מתואף. עכשיו פורד למשל התחילה עם זה, אבל יש להם מה שנקרא מתאם. הרכב הזה, הרכב הספציפי הזה, הפלאג שלו יהיה כבר אותו פלאג כמו שיש לטסלה קטן והמגניב הזה שאני כל כך אוהב. עכשיו עוד דבר שאני לא יודע מה יהיה מבחינת הפלאג עצמו, האם הפלאג יהיה בחלק האחורי בצד של הנהג, כמו שיש ברכבי טסלה, שאתה צריך לבוא ברוורס, או שיהיה קדימה בצד שמאל. עכשיו, קדימה בצד שמאל זה הכי נוח, אבל הבעיה בסופר צ'ארג'ים של טסלה, זה לוקח שתי מקומות קנייה. וכמו שאתם יודעים, הנהגי טסלה מאוד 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 פרטיקולריים, ומאוד מאוד פשיסטים, הם אוהבים את הדברים שלהם, הם לא רוצים שם אחד להיכנס להם. בישראל אין לכם את זה עדיין, אבל כשזה יהיה, אתם לא תאהבו את זה, כשרכב טוען איזה יונדאי איוניק טוען לך בסופר צ'ארג'ר ולוקח לך שתי מקומות בגלל הגישה, איך הגישה של הצ'ארג'ר. אבל זה לעתיד לבוא. אז הנה אפשר לפתוח גם את החלון. אני זוכר שהיה לי את זה באחד מהפורדים שלי, ב-SUV שהילדים שלי קטנים, זה מגניב שהחלון האחורי נפתח. דברים יכולים לבלוט, אם אתה שם סקי, אופניים, אתה הולך להום סנטר וקונה עץ שצריך שבולט קצת. זה מגניב, אני לא ממעיט בערך בזה בכלל, זה ממש ממש מגניב. הבפנים, ריביאן, פשוט ריביאן. ואז, בלי מאמצע שום מקום, הריביאן R3 והריביאן R3X הופיעו לנו ככה, אז one more thing, הריביאן R3X הוא יהיה ספורטיבי, אי אפשר עדיין להזמין אותו באתר שלהם, אבל את ה-R3 אפשר להזמין, ואת ה-R2 אפשר להזמין תמורת $100 תבינו תקילין. אז זה אפשר לעשות, right now, וב-2026 זה יצא. אז מה המחיר של הווריאציות האחרות? אנחנו יודעים, starting price, $45,000, אני מאמין שזה הסינגל מוטר. מה יהיה עם הדואל מוטר, מה יהיה עם הטרי מוטר, מה יהיה עם, יהיה לך, אם אתה צריך לעשות אופציה של, של אוטונומיה, אם זה בא מובנה עם הרכב, כמו בטסלה, אם זה מחליף נתיבים, who the hell knows, אף אחד לא יודע מה יהיה. טוב, נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. אני מקווה מאוד לראות את הריביאן בתערוכת המכוניות בניו יורק בחודש הבא. אני הולך לשם כמו שאני הולך בכל שנה. זה יהיה מגניב. אוקיי, תודה שצפיתם. מקווה שנהנתם, וניפגש בעדכון הבא.